פרק כף גימל. הוי רועים מאבדים ומפיצים את צאן מרעיתי, נאום אדוני. לכן, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, על הרועים הרועים את עמי, אתם הפיצותם את צאני ותדיחום, ולא פקדתם אותם. הנני פוקד עליכם את רוע מעלליכם, נאום אדוני. ואני אקבץ את שארית צאני מכל הארצות אשר הדחתי אותם שם, והשיבותי אתהן על נביהן ופרו ורבו. והקימותי עליהם רועים ורעום, ולא יראו עוד ולא יחטו ולא ייפקדו, נאום אדוני. הנה ימים באים, נאום אדוני, והקימותי לדוד צמח צדיק, ומלך מלך והשכיל, ועשה משפט וצדקה בארץ. בימיו תבשע יהודה, וישראל ישכון לבטח, וזה שמו אשר יקראו, אדוני צדקנו. לכן, הנה ימים באים, נאום אדוני, ולא יאמרו עוד חי אדוני אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי אדוני אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה ומכל הארצות אשר הדחתים שם וישבו על אדמתם. לנביאים נשבר ליבי וקרבי, רחפו כל עצמותי, הייתי כאיש שיכור וכגבר עברו יין מפני אדוני ומפני דברי קודשו. כי מנאפים מלאה הארץ, כי מפני עלה אבלה הארץ, יבשו נאות מדבר, ותהי מרוצתם רעה וגבורתם לוחן. כי גם נביא גם כהן חנפו, גם בביתי מצאתי רעתם, נאום אדוני. לכן יהיה דרכם להם כחלק לקות באפלה, ידחו ונאפלו בה, כי אביא עליהם רעה שנת פקודתם, נאום אדוני. ובנביאי שומרון ראיתי תפלא, הנבאו בבעל, ויתעו את עמי את ישראל. ובנביאי ירושלים ראיתי שערורה, נאוף והלוך בשקר, וחיזקו ידי מרעים, לבלתי שבו איש מרעתו, היו לי כולם כסדום, ויושביה כעמורה. לכן כה אמר אדוני צבאות על הנביאים, הנני מאכיל אותם לענה, והשקיטים מראש, כי מאת נביאי ירושלים יצאה חנופה לכל הארץ. כה אמר אדוני צבאות, אל תשמעו על דברי הנביאים הנבאים לכם, מהבילים המה אתכם, חזון ליבם ידברו, לא מפי אדוני. אומרים אמור למנעצי, דיבר אדוני שלום יהיה לכם, וכל הולך בשרירות ליבו אמרו לא תבוא עליכם רעה. כי מי עמד בסוד אדוני וירא וישמע את דברו, מי הקשיב דברו וישמע? הנה סערת אדוני חמה יצאה, וסער מתחולל על ראש רשעים יחול. לא ישוב אף אדוני עד עשותו ועד הקימו מזימות ליבו באחרית הימים, תתבוננו ובינה. לא שלחתי את הנביאים והם רצו, לא דיברתי עליהם והם ניבאו. ואם עמדו בסודי וישמיעו דברי את עמי, וישיבום מדרכם הרע ומרוע מעלליהם, האלוהים מקרוב אני, נאום אדוני,
ולא אלוהי מרחוק? אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום אדוני, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום אדוני. שמעתי את אשר אמרו הנביאים הנבאים בשמי שקר לאמור, חלמתי חלמתי. עד מתי היש בלב הנביאים נבאי השקר ונביאי תרמית ליבם, החושבים להשכיח את עמי שמי בחלומותם, אשר יספרו איש לרעהו כאשר שכחו אבותם את שמי בבעל. הנביא אשר איתו חלום יספר חלום, ואשר דברי איתו ידבר דברי אמת, מה לתבן את הבר נאום אדוני? הלוך דברי כאש נאום אדוני, וכפטיש יפוצץ סלע. לכן הנני על הנביאים נאום אדוני, מגנבי דברי איש מאת רעהו. הנני על הנביאים נאום אדוני, הלוקחים לשונם וינעמו נאום. הנני על נבאי חלומות שקר נאום אדוני, ויספרום ויתעו את עמי בשקריהם ובפחזותם, ואנוכי לא שלחתים ולא ציוויתים, והועל לא יועילו לעם הזה נאום אדוני. וכי ישאלך העם הזה, או הנביא או כהן לאמור, מה מסע אדוני? ואמרת עליהם את מה מסע, ונטשתי אתכם נאום אדוני. והנביא והכהן והעם, אשר יאמר מסע אדוני, ופקדתי על האיש ההוא ועל ביתו. כה תאמרו איש על רעהו ואיש אל אחיו, מה ענה אדוני ומה דיבר אדוני? ומסע אדוני לא תזכרו עוד, כי המסע יהיה לאיש דברו, והפכתם את דברי אלוהים חיים, אדוני צבאות אלוהינו. כה תאמר אל הנביא, מה ענך אדוני ומה דיבר אדוני? ואם מסע אדוני תאמרו, לכן כה אמר אדוני, יען אמורכם את הדבר הזה, מסע אדוני, ואשלח עליכם לאמור, לא תאמרו מסע אדוני. לכן הנני, ונשיתי אתכם נשו, ונטשתי אתכם, ואת העיר אשר נתתי לכם ולאבותיכם מעל פניי, ונתתי עליכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח.